אז דיברנו הרבה על עץ גושני, אוקיי? העץ הגושני זה לא הדבר היחיד שאתם משתמשים בו בעבודות הבנייה והיצירה שלכם. כשלוקחים את העץ ופורסים אותו לפרוסות, אפשר לקבל דבר שנקרא פורניר, או פורנירה, או וניר באנגלית. זה פשוט שכבה דקה מאוד של העץ המקורי. אתם רואים שהוא קצת עקום, הדבר הזה? אם אתה מחזיק אותו נגד הגרביטציה, הוא לא ממש מתיישר. הוא זוכר מאיפה הוא בא. אוקיי, הורידו שכבה דקה, והוא יתכווץ אחרי שיבשו אותו, והוא יתעקם. זאת אומרת שהפורניר, כמה שיהיה דק, הוא עדיין שומר על תכונות העץ. אוקיי? זאת אומרת, כשהוא מתכווץ, כשהוא מתייבש הוא מתכווץ, כשהוא נרטב הוא מתנפח וכדומה, וזה תמיד, אתם זוכרים, רדיאלי. הוא לא כל כך מתכווץ באורך כמו שהוא מתכווץ בהיקף שלו. אוקיי? אומרים שאם זה מתכווץ 10% בקוטר, אז זה מתכווץ בערך 1% באורך. זה די שולי. מה שחשוב לדעת, כשאנחנו עובדים עם פורניר, למה קודם כל עובדים עם פורניר? ראשית כל, אם אנחנו עושים משהו מחומר גלם שהוא יותר זול ובונים איזה קופסה ורוצים שהיא תיראה יפה, תמיד אפשר להדביק עליה פורניר, שזה יראה כמו עץ טבעי, אוקיי? פתרונות אחרים זה להדביק פורמייקה שנראית כמו עץ טבעי. ההבדל הוא שפורניר הוא עדיין עץ. ההבדל בין עץ לפורמייקה מבחינת המראה, פורמייקה תמיד תראה אותו דבר, לא משנה מאיזה זווית תסתכלו עליה, אם היא רטובה, אם היא יבשה. העץ, מכל זווית שתסתכלו, איך שהאור נשבר עליו, הוא משנה את הגוון, אוקיי? אז אם אתם רוצים להבדיל אם משהו עשוי מפורניר, עם לקה ממש טובה, או מפורמייקה, פשוט תשנו זווית ראייה, תאירו עליו ממקומות שונים ותראו אם הוא משנה את הצבע שלו. כי פורמייקה לא משנה, נראית אותו דבר. דבר נוסף שאפשר לעשות עם פורניר, אפשר לקחת כמה שכבות של פורניר ולהדביק אותם אחת על השנייה, למרוח דבק בין שכבה לשכבה ולייצר למינציה. מה זה למינציה? אם אני רוצה לעשות כיסא שנראה בצורה כללית כלשהי, לא 1,000,000, 2, 3, 4 שכבות מספיקות בשביל לקבע. לכיסא, אם את רוצה שהוא יהיה חזק, הוא צריך איזה 10 או 15 שכבות. אוקיי? בסדר, זה סוג של 15 שכבות, זה יהיה עדיין דק, זה יהיה עדיין דק, כן, וחזק מאוד. אוקיי, היתרון של זה שעץ, אמרנו, בין הסיבים, אם אני אנסה לבקע אותו, הוא מתבקע מאוד בקלות. אוקיי? אז הוא יכול גם להתכופף, והוא מאוד גמיש. החוזק שלו הוא החוזק בכיוון הזה, פה הוא קשה יותר לכופף אותו, אבל גם עדיין, בגלל שזו שכבה מאוד דקה, ניתן לכופף אותה. אוקיי? אם אני... בגלל זה אמרתי, אפשר לקחת שבלונות, לקחת זכר ונקבה של הצורה שרוצים, וביניהם לשים את השכבות האלה, זאת אומרת, למרוח דבק בין שכבה לשכבה, להניח אותם בין הזכר לנקבה, ולקלוב למשך, אני יודע, 24 שעות עד שהדבק מתייבש ממש, ואז הצורה, במקרה הזה לקחתי 4 שכבות פורניר, הדבקתי אותם, זה היה פורניר בוק, הדבקתי את כולן באותה אוריינטציה, זאת אומרת שכיוון הסיבים בכולם הוא כזה. אם מדבקים שתי וערב, הוא חזק יותר. לפעמים יש פורנירים שלא כל כך מתכופפים בממד הזה, זאת אומרת, תלוי מה עושים. פה עשיתי רק ניסיון לראות איך זה נצמד. עכשיו, מה שצריך לוודא, זה כבר מלא אבק, אבל מה שצריך לוודא זה שהשבלונה הפנימית והשבלונה החיצונית של החצות, הן במידה כזאת שהן משאירות את המרווח לעובי של החומר שאני עושה. זאת אומרת, אם אני רוצה לעשות משהו עם רדיוס הקמומיות, אז הרדיוס הקמומיות של זה הוא גדול יותר מהרדיוס הקמומיות של זה, שיהיה ברור. ככל שיש לי יותר שכבות, הרדיוס משתנה. אוקיי? אז אם אני לוקח 2 חצאי עיגול, גליל מקרטון וחוצה אותו נניח, או גליל מפלסטיק וחוצה אותו, ואני לוחץ איתם, זה לא יהיה הצמדה מלאה. במקרה הזה לקחתי סתם איזשהו גליל פלסטיק, ומרחתי דבק על הפורנירים, הנחתי, ואז עם רצועות
סגרתי את זה. במקום שהרצועות לחצו חזק, הייתה הצמדה טובה, במקומות אחרים קצת פחות, ואפשר לראות פה את הגלים. פשוט נשאר אוויר או דבק או מה שלא יהיה. איזה עוד דברים עושים עם פורנירים? יש דבר שנקרא מרקטרי. שמעתם עליו? מרקטרי זה אומנות צרפתית מהמאה ה-16, שבה היו לוקחים, עושים כל מיני ציורים רק באמצעות פורנירים. כל מיני פאטרנים. אז היו חותכים סוגים שונים של פורניר ועושים קולאז'ים כאלה. בסדר? מכשיר שיכול לעשות את זה פה, למשל, זה המסורית נימה, מסור נימה. אוקיי, זה מסור, להבדיל מהמסורים שהראיתי לכם עד עכשיו. מסור נימה זה מסור שדק, עובד בעדינות, כמו מכונת תפירה, טיק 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 טיק, נראה אותו אחר כך. ואז לוקחים כמה שכבות של פורניר שלא מדביקים אותם, רק מצמידים אותם נניח עם נייר דבק. אוקיי, חותכים אותם באיזה צורה שרוצים, אחר כך מפרידים. כל פורניר היה בצבע אחר, ואז אפשר לשחק עם זה. אוקיי, אז אפשר לעשות כל מיני קולאז'ים כאלה. כן? הדבקתי את זה זמנית עד מחר. הדבקתי את זה זמנית עם כל מיני, סתם נייר דבק מאחורה, אבל בעצם חתכתי פה את אותה צורה וחיברתי את השאריות רק לצורך ההדגמה, אוקיי? עכשיו סנדוויץ', היתרון שלו זה שהוא מאוד קל ביחס לעץ מלא. היתרון של הנוסף מעבר למשקל זה שהסנדוויץ' הוא חזק מאוד. הוא חזק מאוד, הרבה יותר מהעץ המקורי. כי לא בגלל הדבק, בגלל שהוא מודבק שתי וערב. זאת אומרת, יש לו כיוון סיבים לפה וכיוון סיבים לפה, ולהבדיל מהפורניר שהוא בקיע, עצם זה שאנחנו שמים שתי וערב, אז שכבה אחת מחזקת את השכבה השנייה וחוזר חלילה, ואנחנו מקבלים בעצם לוח שאם אני תוקע בו בורג אפילו כאן, הוא לא יתפצל. הוא לא יתפוצץ כמו עץ גושני שהיה קורה לו את אותו דבר. בסדר? אז למה סנדוויץ' הכי טוב? הכי טוב לקונסטרוקציות. כשאני רוצה לבנות קופסאות, לבנות ארונות, אתם רואים פה כל הארונות, מדברים תמיד במטבחים, שהארון יהיה מסנדוויץ', מתכוונים לזה שהקונסטרוקציה של הארון תהיה מסנדוויץ', אוקיי? זהו לגבי החומרים האלה. יש לנו גם סיבית ומלמין, שאלה חומרים סינתטיים, שבעצם לקחו את האבקה שנוצרת בתהליך העיבוד העץ, את הפסולת, וכובשים אותה עם דבקים, פורמלדהידים, לא ממש בריאים, מסרטנים בעברית, אוקיי? והדבקים האלה מאוד חזקים, אבל בשלב הזה החומר כבר מאבד את התכונות עץ שלו. זאת אומרת, הוא לא מתנפח בנוכחות לחות, והוא לא מתכווץ בנוכחות יובש, אלא אם אנחנו שמים אותו במים, את ה-MDF, הוא מתנפח, כי הוא סופג מים כמו ספוג, ואחר כך כשזה מתייבש זה נשאר נפוח. אוקיי? אז יש כל מיני פתרונות לדברים האלה. למשל, למה הם טובים? למה עושים אותם בכלל? א', זה עשוי מפסולת, אז זה מחזור וזה זול. ב', זה לא מושפע ממזג אוויר, זאת אומרת, אם האוויר קצת יותר לח, ה-MDF לא יתעקם. זה MDF. דרך אגב, לא הדגמתי. אוקיי? ה-MDF זה פשוט אבקה, לא רואים כמעט ממה היא נראית כמו חומר אחיד. כבשו אותה עם דבק במכבש של כמה עשרות טונות טובות, וקיבלו לוח אחיד בעובי אחיד. הכל פה מאוד הנדסי. חותכים, מדביקים, מיישמים. הבעיה היא, אם אני מנסה להכניס פה בורג, הדבר הזה מתנפח, להבדיל מהסנדוויץ'. אם מנסה להכניס פה בורג, הוא מתנפח לפה. זאת אומרת, חייבים כדי להעביר בו בורג, לקדוח, אם לא רוצים שזה יתנפח. דבר שני, הוא נשאר ישר. אז שאלתי למה טוב, אין חומר אחד שהוא הכי טוב, אוקיי? תלוי למה. אם הסנדוויץ' טוב מאוד לקונסטרוקציות, לבנות את השלט של הארון, אז זה מאוד טוב לדלתות, כי זה נשאר ישר. אם אני אעשה דלתות מסנדוויץ', אז הן נוטות להתעקם. ככל שהדלת גדולה יותר, הכוחות שעובדים על העץ עובדים גם על הסנדוויץ',
והוא עם הזמן עלול להתעקם עם השפעת מזג אוויר. סיבית, אותו דבר, רק רואים בה את השבבים, היא עשויה מדרק קצת גדול יותר, לא מאבקה. אוקיי, מפסולת של שבבים ופורמייקות והפסולת של השאריות הגדולות של החומר הזה. OSB, ראשי תיבות של Oriented Slice Board. Oriented Slice זה כאילו חתיכות של פורנירים בתצורה אקראית. יש לו אוריינטציה לכל מיני כיוונים. יש אנשים שחושבים שזה יפה, לא עשו את זה בגלל היופי, עשו את זה בגלל החוזק, זה מאוד קרוב לסנדוויץ'. סנדוויץ' באנגלית נקרא פלייווד, וזה OSB. הוא משמש בתעשיית הבניין בארצות הברית בעיקר, גם בקנדה, קירות וגגות. זאת אומרת, בונים את הבית מעץ, מלוחות, מקורות עץ, ומצפים אותם, כמו שאנחנו מצפים בגבס, מצפים בזה. צד אחד שלהם חלק, מצופה דונג, צד השני מחוספס, כמו סוג של דבק, כדי שלמשל עריכי קרמיקה יוכלו להידבק אליו טוב, יש לו פני שטח מחוספסים, וזה רץ.